למה לא בכית לפני כן? אם היית בוכה לפני כן ומתפלל על בני דורך, אז יכלת להציל אותה. רבותיי, תארו לעצמכם שאנחנו מדברים עכשיו על גאולה, וכל אחד חולם על הגאולה, וחלילה שבגאולה יש גם נבואות זעם. ופתאום אתה תראה, חלילה, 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 אני אפילו לא רוצה לראות את זה על דל שפתיי, שחלילה פתאום פלוני נעלם ואלמוני נעלם, שהם לא נשארו בתשובה והם עבדו מן העולם. הרי אז אתה תבכה. אני שואל, למה היום לא תעבוד כדי לחזק אותה ולהציל את נפשה מרדת שחת? יש לך מושג עד כמה הדברים הם חמורים? כל ילד יכול ללמוד תורה ולומר שמע ישראל, ולגדול על אדני התורה והעירה, ולהניח תפילין, ולגדול בצורה נכונה, בצורה ישרה. ולהפך, בר מינן שאין לו תורה, הוא יכול להיות כמו נחש. נחש על הדרך שפיפון עלי אורך. ידו בכל ויד כל בו. נמצא ממש במצב של חורבן. אנשים לא מבינים מה הגודל של האומללות של הילדים האלה, לא מבינים. אני מכיר בקרוב, אני ישבתי עם הילדים האלה. בין עם כאלה שלמדו בישיבות ונפלו, בין כאלה שגדלו בבתי ספר חילוניים. עם כולם ישבתי לדבר. רבותיי, השיממון שיש להם בתוך הבטן זה, אתה פשוט מבין למה הם נזרקים לסמים ולאלכוהול ולכל הגיהנום שבעולם, זה רק לברוח מהמציאות העגומה או המתאבדים. אין להם משמעות. שבוע שעבר, אמרו לי שפה, איזה בחור אחד, לא יודע בן כמה, 20, קפץ מקומה 17, מקומה 20 קפץ, התאבד. לא יודעים למה. לא ישיר צבא, לא ישיר בכתב, כלום, פתאום. רגיל, נשב עם חברים שלו לפני זה, קפץ מקומה 20, הוא נשאר ממנו כלום. ואנחנו ממשיכים לסדר היום, כאילו לא קרה שום דבר. מה? דוד המלך אומר לו, לולא תורתך שעשועי אז עבדתי בעוני. דוד המלך שלא היה עני, שהיה מלך. הוא אומר, תראה, בלי תורה אני עובד בעוני של הדעת, אני משתגע, אין מה לעשות בעולם הזה. עבודי בדור שלנו יש הכל ואין כלום, דעו לכם, היום אנשים הגיעו לקצה גבול היכולת של ההנאות. הכל יש. אבל מרוב שיש הנאות היום כבר לא נהנה. כי יש לו הכל, הכל זמין, אין למה לחשוף, הכל בלחיצה אחת ובפנים, בתוך העבירה בר מינה. וכל מה שהוא ממשיך לעשות זה רק מתמכרות, לא בגלל שהוא נהנה מזה. אין לו שום מילוי אמיתי לפנימיות שלו. האדם נשאר בתוך תוכו תוהו ובוהו.